Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just the lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacy. כאן אהרון די גיימר, והיום אני בפרק חדש של... אני לא יודע מה לעשות, את האמת. אנחנו נמשיך היום עם הבית על העץ. וכפי שאתם רואים, כן, כבר יש אינטרו לערוץ. וואו! אז פעם שעברה, בסרטון שעבר, עצרנו בכך שרצינו לבנות שם את החדר התיבות. וכן, יש לנו פה הרבה דיימנדס. אני חושב שזה מספיק לנו הדיימנד האלה. אבל אנחנו רוצים לבנות את החדר... איפה זה? זה פה. אוקיי. נוב. מה קורה אם נעשה פה את זה? נעשה את זה יפה. זה יפה? נראה לי שכן. חוצפן. כן, חברים, היום אני פה עם סגי. עוד פעם. העליתי את הסרטון שאתה עם נועם. פה גם. לא בסובבל. סרטון אחר. היית, רוצה להתערב. אוקיי, אז אנחנו נבנה פה איזה חדר תיבות משלנו. שיט. למה? איך אתה יודע? איך אתה יודע את זה? מה יקרה, אני סתם שם? איך זה עובד? איך זה עובד? תגיד לי. יש בעיה קטנה. או שאני אעשה ככה. הנה. עכשיו אני שם פה תיבה. לא הבנת את ההיגיון? יצאתי מטומטם. יופי. אבל אני צריך לבנות פה למעלה. אוי לא, צריך לעשות אותו דבר. זה עבד. יס. שיטה הרבה יותר טובה. נו באמת. וואלק. וואו. שיטה הכי חכמה. נו באמת. איזה מגניב. אוקיי. זהו חדר התיבות. מה? פשלה. ניק. אוקיי. זהו, פרפקט. זהו. סיימנו את חדר התיבות. בעצם שכחנו לשים שלטים. טוב, אין לי כוח עכשיו. זה חדר השינה. וזה חדר שאני חושב שאני אשאיר אותו ככה מקורי, אתם יודעים, כזה מקורי.
לגים, אני לא רואה כלום. וואט? מה? טוב. הוא לא נות... טוב, מה? או. لا أحكي بنمات يا بيت حمام. סקלטון. וחברים, תרשמו לי בתגובות בבקשה על תוכנה לצילום מסך באייפד. לא כמו סגי שרושם לי תוכנה של צילום מסך במחשב. אתה לא זוכר? אחר כך אני אוכיח לך. אופ, יש פה חור, פשלה. סקלטון, שמעתי סקלטון. בויה. This is nice. רגע, זה עץ שבניתי עליו. אוי, זה מצוין. ואז פה יהיה עוד חיבור לעץ הזה. הבנתוש. אבל פה כדאי שנסגור עם גדר או משהו. You got me jumping like. אוקיי. אוקיי. אז עכשיו יש לנו פה שטח ענק של עצים, של עלים כאילו, שהתחבר גם לבית, גם לחלק הזה של העץ, של הבית על העץ, וגם לעוד חלק פה, שחלק הזה, אני חושב שאני אשאיר אותו ככה מקורי איכשהו, לא אסדר אותו, רק ככה, שלא יהיו חורים באמצע. אני חושב שאני אשאיר אותו ככה בשביל שזה ייראה מקורי, ואז הוא ילך לשם. אופס. אופס. נו באמת, מה זה 100? 1 בצהריים. בום, עכשיו בוקר. אוקיי, בקיצור זאת התכנית שלי. תוכנית. וואו, סרטון כבר 8 דקות. איפה העלייה לעץ הזה? הנה. עוד מעט הסרטון הזה מתחיל להיות קצת ארוך. עוד מעט. עוד לא. אני אשאיר את זה קצת מקורי ככה. הנה כזה, ככה זה נראה מגניב יותר, לא? תודה. נכון? סגי קצת מתבייש, חברים, תעודדו אותו בתגובות.
וכן, אני חושב שאני אסיים את הפרק הזה אחרי שאני אסיים לבנות את הסולם. אוי, נכון. למה עשיתי את זה, חכם? אז כן חברים, רגע, בואו נתקן את זה. אז כן חברים, זה היה הסרטון של היום. חלק 6 של הבית על העץ. אנחנו נתראה בפעם הבאה. ביי ביי.